טוב, אנחנו נדבר עכשיו על מה שקרה בשבוע שעבר באום. נציגים של ארגונים ישראלים, ארגוני שמאל, הופיעו שם, וזה כמובן עורר הרבה מאוד ביקורת וסערה גדולה מאוד כאן אצלנו בישראל. וכמובן שארגוני השמאל זכו לכינוי מאוד מפרגן, בוגדים. אנחנו ננסה לבדוק בדקות הקרובות, האומנם הארגונים האלה פוגעים במעמדה של ישראל, או שאולי דווקא עצם העובדה שיש כאן שיח, זה עוזר. עורכת הדין גבי לסקי, שלום לך גברתי, מומחית לזכויות אדם, ואת עובדת עם ארגון בצלם, ועבדת גם עם שלום עכשיו. ועורכת הדין יוסי פוק, שלום לך אדוני, יושב ראש הפורום המשפטי למען ארץ ישראל. אני רוצה להתחיל איתך, עורך הדין פוקס, ולשאול אותך, מה רע במדינה דמוקרטית בארגון שמבקר את מעשי השלטון, גם אם הוא חולק על כל דבר. אגב, עד כאן ביקורת על מעשה השלטון לגיטימי לחלוטין. הבעיה היא כאשר... בנייה בהתנחלות, מעשה של השלטון. לא, הבעיה היא כאשר חוצים קווים אדומים. מי קובע אותם, מה הם קובעים? אני אומר, מה הם אותם? א', באופן מעניין, גם חוק העונשין נתן את דעתו לעניין הזה, ובפרק שעוסק בפגיעה בביטחון המדינה או ביחסי החוץ שלה, אתה תראה, יש סעיף, תראה 98, סעיף 121, עוסק בדיוק במקרה כזה, שבו אנשים הולכים ובמוסדות בינלאומיים פוגעים במדינת ישראל. עכשיו, תשים לב, פה לא דובר על איזה חופש ביטוי, מאמרים והבעת דעה, אני איתך. אני בכלל לא בעד לצמצם את גבולות חופש הביטוי. אבל, כאשר נציגים של ארגונים ישראלים, שמקבלים הטבות מס בארץ, קוראים למועצת הביטחון של האום, כך, בתרגום לפחות שראיתי, שלא להסתפק בדיבורים, אלא להפעיל סנקציות כנגד מדינת ישראל, זו כבר עבירה פלילית. זה כבר פגיעה של ממש ביחסי החוץ. טוב, זה החרם וכל החוק שנמנע סביר. הגברת לסקי, למה זה כל כך חשוב לכם, ארגוני השמאל, אני מתכוון, בצלם וארגונים אחרים, ללכת ולהוציא את דיבתה של מדינת ישראל, ולתת נשק נוסף, נקרא להם בלשון המעטה, שונאה של מדינת ישראל. למה? ככה, קודם כל, בוא נעמיד את הדברים על דיוקם. מועצת הביטחון של האום, ארגון האומות המאוחדות, זה לא שונא ישראל. סליחה. זה לא אויב של מדינת ישראל. מקום שבו יש למדינת ישראל אנטי, רוב אנטי, אנטי אוטומטי, בכל רגע. זה המקום שהקים את מדינת ישראל, כן, ונתן לגיטימציה של הקמתה של מדינת ישראל. עכשיו, אבל השאלה היא כזאת, האם מותר לבקר את השלטון רק בתוך הבית פנימה? והשאלה, זה לא. והשאלה היא, האם עניין של זכויות אדם וכיבוש זה נושא פנימי ישראלי? עם כל הכבוד, הנושא הסורי היום, הפגיעה באזרחים סורים היום, זה לא עניין סורי פנימי. היא נותנת, אגב, היא נותנת. אני טוב בעניין הסורי, האום לא עושה דבר. 200,000 אזרחים נרצחו, האום לא עושה שום דבר. כל שני וחמישי הוא פועל נגד מדינת ישראל. יש לך תורד בעניין ביטחון המדינה. אתה גם הגשת תלונה נגד ראש המוסד וראש על כן שפגעו גובה ביטחון המדינה. אתה חושב שאתה קובע את קווי ביטחון המדינה. דווקא אנשי זכויות האדם, ארגוני זכויות האדם, הם הפטריוטים האמיתיים, אלה שרוצים שישראל תמשיך להתקיים כמדינה דמוקרטית, ואתם בעצם, בכל הניסיונות לקרוא לאנשים בוגדים, אתם בעצם גם מעקרים את השיח של הלגיטימיות של להיות אזרח ישראלי שלא חושב כמו השלטון. ובזה אתם פוגעים בלגיטימיות של מדינת ישראל. כן, טוב. ראשית, זה מעניין שעל מי הם מגינים? על אנשי הרשות הפלסטינית שמשליחים אנשים מהגגות ומוצאים אנשים למה. אף אחד לא מבין עליהם. בוא נשאר בדיוק. אנחנו בתוך הבית, אני אומר, אני מצטרף, בתוך הבית, לגיטימי, יש פה כנסת, יש פה עיתונות, ברגע שאנשים, שאגב זה מימון זר, בצלם, אל תפריד לי, בצלם 20 מיליון שקל, 20 מיליון שקל ממדינות זרות, מ-2012 עד 2016, אני רוצה לומר משהו, אותו חגי אלעד הוא סוכן זר. ואני אגב, אני ראיתי... בוא נקבל רגע, אתה אומר את השמות חמורים. רגע, שנייה, זו האמת. שבעצם אם אתה מסית, אתה בן אדם מסית, ואני רוצה להגיד לך, הארגון שאתה עומד בראשו, פנה למשכ"ל האום, בנק אימון ב-2011, הוא פנה לשרת החוץ, הוא פנה במכתב, מה הוא כתב? שנייה, גברתי, רגע, אנחנו קראנו לאום, הוא פנה למועצת לזכויות אדם של האום, שאתם פונים, זה לא בגלל, אני רוצה לשאול משהו, מציגים בפניהם את האמת ההיסטורית, אתם פונים עם העמדה שלכם, אתם צריכים לאשר למישהו אחר. רגע, שנייה, אני רוצה לשאול משהו, כי הזמן שלנו מאוד מצטמק. האם מקובלת עליך, או מקובל עליך השימוש במינוח בוגדים
כאשר, אתה יודע מה, אתה יכול לא להסכים או כן להסכים או להגיד, שמה, יש גבולות בוגדים. אתה יודע, במדינות מסוימות ובזמנים מסוימים תעלו בוגדים או ירו בהם ליד קירות. ואני שואל, האם בדמוקרטיה הישראלית... אנחנו משפטנים, בוא תקשיב לי רגע. לכן אני שואל. אבל לא צריך להגיע לשם, יש חוק. אבל הגענו לשם. אני אסביר לך. לא כל פגיעה ביחסי החוץ בביטחון המדינה הופך אדם למרגל שחייב מיטה. אבל אני אומר לך שיש סעיפים מפורשים. רגע, שאתה מדבר, לא, שאתה מעמיד את הדברים האלה, את המילים האלה, יחד עם ארגוני זכויות אדם, אתה מסית נגד אזרחי ישראל. רגע, מי שסית נגד מדינת ישראל בפומבי, ולא בכדי מפלגת העבודה, הגישה תלונה במשטרה, לא הפורום המשפטי. לא מפלגת העבודה. אז אני שואל עוד פעם. אני אומר לך. בוגדים או לא בוגדים? אני אומר, לא צריך להשתמש במונח בוגדים. החוק מדבר במפורש, עבירות שפוגעות ביחסי החוץ של המדינה, זה 7 עד 10 שנות תודה. מאסר, בפועל, גבי. אגב, אחרי החג, הפורום המשפטי מתכוון לפנות, אגב, יפה. רק היועץ המשפטי לממשלה מוסמך להגיש כתב אישום בתחום הזה. יפה, זה. אז אני רוצה לשאול אותך, גברתי, אם את יודעת, את מכירה את סעיפי החוק, וממש בקצרה רוצה לשאול אותך, האם בעתיד תימנו לנוכח מה שקרה כאן מפעולות כאלה בפורומים בינלאומיים? תראה, יש ארגונים רבים, וכל ארגון חושב מה הדרך הנכונה שלו לפעול. זה לגיטימי, כמו שהם פונים לארגונים הבינלאומיים, כי זו זירה פוליטית לגיטימית, כמו שראש הממשלה מופיע באום כדי להביא את עמדתו. זה לגיטימי לדבר עם ארגונים בינלאומיים ולדבר מחוץ לגבולות כן. מדינת ישראל. איך כל ארגון יפעל? זה עניין שאין פה מועצת חכמים של השמאל. כל אוקיי. ארגון ועם סוג הפעולה שלו, שהיא לגיטימית. גבירתי, אגב, אנחנו נשים לב ששלום עכשיו בארץ התנערו, אמרו שלום עכשיו ארצות הברית, לא נוגעת אלינו, גם השמאל מבין. אני רק אומר, גם השמאל הציוני מבין שהשמאל הסערורי הורס אותו. יוסי פוקס וגבי לסקי, אני מאוד מודה לכם. יש לי תחושה שאנחנו נתפגש כאן. ממשיכים. תודה.